בוקר טוב, שבוע מבורך. יש כאן מסר שהתבקשתי להעביר. אם את מעוניינת לקבל אותו, מוזמנת להישאר, ואם לא, תמשיך לגלול. וואו. כן, כן. את ממש בעניינים של לבדוק את הקרקע שלך, להתחבר למלכה שאת, כן, זאת שיודעת איפה כל דבר נמצא, איפה למצוא, מה התהליך, מה יש לי, איזה כלים יש ברשותי שאני יכולה להשתמש בהם. כן, זה מה שעושה אותך מלכה. את לא יודעת לשם סתם. את זוכרת מה היא צריכה לעבור בשביל להגיע לזה שאת מלכה של העולם שלך? הפיזי, החומרי, הבסיסי. וגם המלך כאן. כן, כן. הקטע של גם מלך וגם מלכה, זה אומר בסך הכל הרי בכל אחד מאיתנו יש גם אנרגיה נשית וגם אנרגיה זכרית. יש את התפקיד של האישה ויש את התפקיד של הגבר. שתיהם יצאו בפריסה הזאת, במסר הזה. מה זה אומר עלייך? את מסוגלת להסתכל על מה שעשית עד שהגעת לכאן? את מסוגלת לראות עד כמה את נאלצת לפעמים ללבוש את החליפה של הגבר ולהגיע כאילו ולהתנהג כמו שגבר מתנהג, לקחת את האחריות של הגבר? אולי כי לא היה, אולי כי הוא היה טרוד במקומות אחרים, אולי הוא היה עסוק, אולי הוא לא ידע, אולי. גם המלכה וגם המלך. תתחברי לזה, תיכנסי פנימה, תשחזרי את הדרך שעברת, עד שהייתה לך זכות לשבת על כס המלכות ולהגיד, עשיתי את זה, אני. מה עושה ממך מלכה? עכשיו זה זמן לשבת ולהתבונן בתהליך שעברת עד שהגעת להיות מלכה או מלך. זה לא קשור כאן למגדר, זה קשור נגיד, אפשר להגיד הסטריאוטיפים, אוקיי? ולנו אומרים כל הזמן לפעול, לעשות. אם אנחנו לא עושים, אנחנו לא שווים, משהו לא בסדר איתנו. אוקיי? אם את באמת רוצה לדעת מה הדרך שהיא צריכה לעבור, לראות ולהרגיש אותך כמלכה, צריכה להתבונן בלבן של העין, במה את עשית, איזה תהליכים את עברת, מה את שרדת, מול מה נלחמת, או מי. אוקיי? את ההצלחות שלך, הכישלונות שלך, זה את לא יכולה לעשות תוך כדי עשייה, תמצאי לך זמן, גם אם זה על בסיס יומי, ואת לא יכולה לפנות לעצמך יותר מזה, אוקיי?
תתחשבי במגבלות שלך, אוקיי? אפילו למלכה יש את הזמן שהיא מקדישה אך ורק לעצמה, היא לא עושה כלום. כי אחרת היא לא יכולה להיות מלכה. זה חלק מהתהליך של להבין שאני מלכה. אני שולטת בעולם שלי. בשביל זה צריך להפסיק לעשות. צריך לעצור. צריך להתכנס פנימה. צריך לראות ולהרגיש את כל הדברים שעשית, וכל הדברים שיצרת, ואת כל הדברים שלמדת, ואת כל הדברים שלימדת, ואת כל הדברים כל המציאות שלך, שאת יצרת אותה. אוקיי? יש לך מספיק ניסיון בחיים שלך, מתוך החיים שלך, שיכולים ללמד המון. כן? העולם שלך, את שולטת בו. ואת לא חייבת להיות בעשייה בשביל לעשות את זה. בואי נגיד שהעשייה שלך יכולה להיות גם רוחנית, רגשית, מחשבתית. אוקיי? אל תחששי ואל תפחדי שהמציאות שלך פתאום תשתנה. בגלל שלמדת מתי להתבונן, ושאת בעצם פה. זה לא אומר שסיימת את התפקיד שלך, את יכולה לנוח עד שיסתיים הפרק שלך בחיים. לא. זה לא משהו שמלכה עושה. מלכה זה קודם כל התחושה. אוקיי? וכשאת מחוברת למלכותיות שבך, גם כשהעולם שלך מתהפך מצד לצד, זה לא מפרק אותך. את עדיין בשליטה. מתוך השקט. אני מאחלת לך להיות מחוברת לתדר של אהבה. זה הקלף שהנחה אותי היום. אם את לא אוהבת את עצמך, את לא יכולה לצפות מאף אחד, את לא יכולה לדרוש מאף אחד שיאהב אותך.